ובהיותו ממש ילד צעיר, התחיל לצייר מגיל 4, ואבא מאוד ליווה אותו רק שהיה נוכח. זה הכל. ואני חושב שזה השפיע מאוד. נוסף לכישרון הטבעי, עם מי שאין, זה לא יכול לעזור. אבל אם אפשרו לו את הביטוי החופשי, מלווה בתמיכה וחרכה, ועושה את זה. את מופתעת שגדל בן כזה אופטימי בבית של הורים כמותכם שם? למה אתה חושב שאנחנו לא אופטימיים? הנה, אני עובדת כל הזמן עם ילדים. לא הייתי אופטימית, לא הייתי יכולה לעבוד. לא הבאתת את האמון בבני אדם? לא. הנה, גם אבא היה עם כל שמייחסים לו איזה מין שחור משחור. אבא היה גם אדם אופטימי. אחרת לא יכול היה ליצור כל כך הרבה. אי אפשר ליצור מתוך פסימי. השאלה אם ניסיון החיים שלך לא עובר באיזה אופן אל הבן באנרגיות, אפילו בתוך הרכב שהוא נמצא. זה אני לא יודעת, יש ביקוחים על זה. מה גורם תורשה, מה החינוך. אבל אני חושבת, אני לא יודע, זה מיכל צריך להגיד, שהוא לא חי באווירה של שכול ופסימיות וייאוש. כי אנחנו באנו באמת מהצד הזה, שאנחנו לחמנו וחיינו, נבקנו, ובאנו תוך הזדהות מוחלטת מה שקורה בארץ, ותוך אמונה שאין דרך אחרת. אבל הלכת לכיוון מאוד אופטימי בכל אופן מהציורים. הציורים זה איזשהו שיר הלל לחיים, לטבע. איפה הפסימיות? איפה הלקחים היותר מורבידיים שאדם יכול להפיק מחיים? אין לך דבר כזה? אין לך איזה רגעים שאתה אומר, לזזל הכל, הבל הבלים? כן, הרבה פעמים. זה בסיס של כל חשיבה, זה הספקנות והטלת השאלה היסודית, בשביל מה לחיות, מה החיים, מה משמעות החיים. אני חושב שאפשר לבנות חשיבה יוצרת בלי זה. איך זה מתבטא בציור? זה כבר עסק יותר מורכב, יותר מעגלים, זה מתבטא, איפה זה מתבטא, באיזה נקודות זה מתבטא. אבל בחשיבה זה בהחלט מקום שתופס כמו מקום נרחב, השאלה על המשמעות של החיים ועל באמת הבל הבלים, האם אנחנו כצל ימים עובר. כל הדבר הזה, כי מטיפה סרוחה בנו, כן, ולאפר ואפר נשוב. זה בהחלט דבר בעל משקל בחשיבה. אני לא יודע כמה הוא באמת מקומו בתוך הנפש שלי, ומה העוצמה שלו ובמינונים, כמה הוא... עברת בחייך איזה גלגולים עם אידאה אחת, אידאה אחרת, והגעת לסופו של דבר לזה. זיכוך של דברים או... כן, אני חושב שעם החיים עוברים כל מיני דברים, אני לא יודע אם זה דעות נגיד שמאל וימין, כן? זה לא נראה לי גם קצת שטחי, אבל בדברים מאוד בסיסיים אתה מתלבט, נגיד אני התלבטתי הרבה זמן בנושא דת ויהדות, והמקום של היהדות בתוך החיים שלי, בתוך החיים של החברה, לדוגמה, שזה נושא נראה לי כבד משקל, הנושא של הסכסוך, היחס שלנו אל הערבים, הדילמה הציונית בתוך העולם, מול העולם האחר, מול העולם של האנשים שבסודר גם גירשנו איתם, גם אנחנו חיים איתם, והמערכת היחסים הזאת מעבר לעמדה הפוליטית, קודם כל עצם המהות של היסוד הזה של החיים פה, כן? גם לגבי הציונות זה שוק של עמדה שאני בכל אופן לא מתעלם מכל העמדות נגיד הפוסט-ציוניות, אבל בכל זאת נראה לי שהציונות יש בה איזה עמדה אנושית שאני מאוד מאוד מזדהה איתה, אבל אני חושב, אני לא יודע אם זה בהשפעות, אבל אני ממש חשבתי על זה הרבה, על העמדה הציונית, בני אדם שווים, בבסיס של הבסיס של הבסיס, כן? ככה צריך להתייחס לבני אדם, שאין אדם חשוב ואין אדם פחות חשוב. ואין מישהו שהוא
יש לו איזו דרגה כזאת בבני אדם, לדרג את בני אדם, אלא שהיחס אל כל אחד הוא צריך להיות יחס שווה מבחינת הנפש ומבחינת הכבוד האנושי, כן?